כבר מזמן אנחנו אומת הייטק. יום יום פורחות כאן חברות הזנק חדשות, ואם כך אנחנו, אז הפעם מיטב בנינו ובנותינו נקראים לדגל בתחום האוכל. אבל אוכל הייטק. חוסר במזון להכיל את כולם בעתיד, יכול להיות קטסטרופה עולמית שכדאי להיערך אליה כבר עכשיו. הצפי שזה יחריף לקראת 2050, כשאוכלוסיית העולם עומדת להיות סביב 10 מיליארד אנשים. אין סיכוי שניתן יהיה להכיל את כולם, אלא אם כן יעשו דברים דרמטיים עד אז. רק לפני חודש טען תת מזכיר האום לעניינים הומניטריים סטיבן אובריין במועצת הביטחון, כי העולם עומד לפני המשבר ההומניטרי הגדול ביותר מאז נוסד הארגון. אז מה אתה אומר? כבר להתחיל לשמור כמה שקיות פסטה לשנת 2050? רעיון מצוין. אם הפסטה תהיה על בסיס של חומוס, כדאי מאוד לשמור אותם. החלבון הולך להיות כנראה הבעיה המרכזית מהמרכיבים שלנו במזון, שיהיה פחות ממנו. מתי הסתכלתם על משהו במבט מתרגש כל כך? רואים שאתה ממש מאוהב בקטנייה הקטנה הזאת. אנחנו מתעסקים כבר 20 שנה בחומוס. 20 שנה אתה חוקר חומוס? 20 שנה אנחנו חוקרים חומוס. קם כל בוקר, מסתכל על הגרגיר הזה ואומר, מה, איזה עוד סוד קיים בו? אני בדרך כלל עושה את זה בצהריים. ויש עוד מה לגלות בחומוס? מלא, מלא. חומוס הוא סופר פוד. אתה מרגיש שהוא עוד מסתיר ממך סודות הגרגיר הזה? אני מרגיש שאני בתחילת הדרך. סקור ותעשה וורטקס. זה בעצם החומוס הרגיל שאתה מכיר, אנחנו משתמשים בזן רגיל לחלוטין, אנחנו פשוט יודעים להפיק ממנו את החלבון באחוזים מאוד מאוד גבוהים. יש לנו טכנולוגיה מוגנת בפטנט לייצור של הפקת חלבון חומוס עם 90% חלבון, כאשר אני מזכירה לך שבגרגר החומוס השלם יש כ-20% של חלבון. ומה שייחודי בהפקה שלנו היא שהיא ניטרלית מאוד בטעם שלה. כשמכניסים אותה למוצרי מזון אין צורך להוסיף סוכר או כל מיני חומרי טעם וריח שונים כדי למסך את הטעם. אז עוד 20-30 שנה החומוס יהיה מרכיב בכל כך הרבה דברים מהמוצרים שאנחנו אוכלים. אנחנו מאמינים בהחלט שכן. כבר 20 שנה שהוא והצוות שלו חוקרים את החומוס. ואז צריך להפוך את הקסם הזה לכסף. הוא מכין סדרת מוצרים מחומוס שבהם יעניין את חברות המזון הגדולות. אנחנו מצאנו תירוץ לגנוב ארוחת צהריים. זה ממש מעולה, אתה יודע, אני חושב על הילדים שלי. והם היו אוכלים את זה בגדול, כאילו מבחן הילדים היה עובר פה. כן, אפשר לעשות מזה מה שרוצים. יש לנו נגצים, או תחליפי בשר, שניצלים, אתה לא יודע שזה לא בשר. זה חלב שעשוי מחומוס? זה חלב שעשוי מחלבון חומוס. הוא ממש טעים. כן, כן. איך שותים את החלב חומוס? עם פיטה ופלאפל או שזה... קצת להוסיף שמן זית? היא שעד שנת 2050 תגדל אוכלוסיית העולם למספר מטורף של יותר מ9 מיליארד, כאשר את כל אלו יצטרכו להכיל. במתווה הנוכחי של ייצור מזון בעולם אין סיכוי שזה יקרה. משהו חייב להשתנות כדי שכולם יוכלו לאכול. וכאן ישראל נכנסת לתמונה. גם חברות יצרניות ישראליות, גם חברות הזנק ישראליות, גם האקדמיה בישראל לוקחות חלק במאבק הזה של העולם להתגבר על האתגרים העתידיים של האכלת העולם בעתיד. זה זחל של זבוב הפירות, הים תיכוני. רן יזם בנשמה בסך הכל ראה הרצאה בטד על בעיית המזון הצפויה בעולם. המחשבה על כך, כמו זבוב תורדני, לא הרפתה ממנו. אז פה אפשר לראות דוגמה של אותם זחלים שהם מיובשים. אחרי שערך מחקר, הוא אסף סביבו קבוצה, וביחד פיתחו מקור חלבון עשיר בברזל ובמינרלים. בעצם אפשר לראות את המוצר הסופי, אוקיי? הפקת חלבון. אין את הרתיעה מפני זחלים? אז זו שאלה מצוינת. ואנחנו עם העננה הזאת התחלנו את הפרויקט שלנו. אמרנו, מי אוכל את הדבר הזה? פתאום אנחנו מגלים שמה שאנחנו קראנו לזה היאק פקטור, שנורא חששנו בהתחלה, הוא כמעט ולא קיים. ואנחנו מקבלים לאתר שלנו פניות מאנשים פרטיים מכל העולם, ששואלים מתי אפשר ואיפה אפשר לקנות את החלבון או את המוצרים שלכם. לפני שאתם מעקמים את הפרצוף ונשבעים שאין סיכוי שתכניסו למקרר שניצל על בסיס זחלים, דעו שהוא נחשב פרווה ולא כשר. מה אפשר להכין מההפקה הזאת? כמעט הכל. המבורגר שהוא 100% בשר ובלי להרוג פרות ובלי לזהם את הסביבה. למשל חלב שיש בו יותר חלבון ויותר קלציום, עם ספיגה יותר טובה מאשר חלב פרה. לחם, עוגות, עוגיות, דגני בוקר, פסטות.
הסטארט-אפ, חברת ההזנק שלו, מעניינת חברות גדולות בעולם, למשל ענקית הרהיטים איקאה. ואנחנו הולכים לעשות איתם פיילוט, ולבנות מנה ביחד, שתוגש במסעדות של איקאה. מסתבר שאיקאה מוכרים למעלה משני מיליארד יורו של מזון בשנה, ב-400 המסעדות שלהם, ופיילוט הזה יצליח. אנחנו נתרחב ונהיה בכל המסעדות של איקאה בעולם. קרן, מה את מכינה לנו? אני מכינה לחם שהוא מואשר באבקה מזחלים של זבובי פירות. בפרוסה אחת מהלחם הזה יש סידן כמו בכוס חלב. אבל זה לא השלב שהילדים אומרים, איך, אנחנו לא רוצים לאכול זבובים? דווקא ילדים מאוד פתוחים לאכול את הלחם הזה. זה ההורים שהם קצת לפעמים נרתעים, אבל ברגע שהם מבינים שזה הרבה יותר בריא, הם דווקא מאוד, מאוד אוהבים את הרעיון. חוצפה ישראלית בריאה, שמענו גם מחמוטל ואוריאל. אנחנו מעריכים שהשוק הראשוני, האדפטיבי שלנו, זה צפון אמריקה, אחר כך אירופה, אחר כך סין ושאר העולם. ממוקדים ונחושים, הם מכוונים לשוק ששולטות בו כמה חברות מזון ענקיות. קוראים תיגר על שוק פורמולות המזון לתינוקות. מה שיש לנו בעצם ביד, זה הפורמולה שהיא הראשונה בעולם, ללא חלב וללא סויה. לראשונה בעולם, משני צמחים, הרכב שהוא 100% צמחי, ללא אף רכיב מהחי. בתחום עסקי שהוא עצום, מגלגל משהו כמו 60-70 ביליון דולר בשנה, ובצמיחה של 10% בשנה. הכל החל כשאוריאל חיפש לעזור לנכדתו, שסבלה מאלרגיה קשה לאוכל לתינוקות, למצוא תחליף ראוי. זה חלק מהקסם. בהתחלה לקחתי חמת שקדים ומים חמים, ונתתי לה טיפה, היא אכלה, אחרי זה עוד טיפה היא אכלה. לעשות את הסיפור קצר, אחרי יום כבר היא הושיטה ככה את היד, ככה היא רצתה את הבקבור. אריאל וחמוטל חברו לשותף שלישי, וביחד הרכיבו נוסחה שתהווה תחליף לחלב אם. אחרי 100 שנים של שימוש בתחליפים, לראשונה הם מביאים בשורה חדשה. אנחנו בעצם לוקחים שני צמחים, אחד מהם זה השקד, ועוד דגן נוסף, ששניהם נחשבים לסופר פוד. בשלב הזה אתם מעדיפים לא לספר. אנחנו מעדיפים לא לספר, למרות שזה מוגן בפטנט בכל העולם. הקסם הוא שהקומבינציה של שניהם מביאה את ההרכב המלא של חלב אם. זה משהו שגילינו, זה לא המצאנו, אלא גילינו. לחם אחד זה עם החלבון שלנו, ולחם אחד זה בלי החלבון שלנו, נכון? בוא ניתן. התשובה באמת, זה הלחם אם. אני חושב שזה הלחם אם. כן? כן. אז זה הלחם שלנו. זה העניין שכל כדור הארץ בעצם זה לקוח שבוי שלכם. שבוי, אני לא יודע, אבל אין כך פוטנציאל, אין ברירה. הזמן, במקרה הזה, הזמן באמת עובד לטובתנו. ככל שעובר הזמן ויש צריכה יותר גדולה של בקר למשל, או דגים, צריך לייצר אלטרנטיבה, ואנחנו אלטרנטיבה. האוכל לומד להיות בעיה רצינית בעולם, כולנו נצטרך להתאים עצמנו לתנאים החדשים. עד אז, תתחילו להסתכל על הזבובים סביבכם במבט אוהב יותר.